אנחנו מתחילים שבוע של ה-Vessel of Love. שני שערים של ה-Vessel נמצאים בשמש ובאדמה, ועוד כל מיני דברים מעניינים קורים, אז בואו נסתכל על זה. אנחנו רואים את שער 15, שער הקיצוניות, שער מצבי הקיצון, אהבת האנושות ואהבת העצמי, כן, התנהגותו של העצמי, שער 10, שניהם כמובן במרכז הג'י, ועוד לפני שאנחנו מסתכלים על השערים בכל אחד בפני עצמו, אנחנו רואים שה-15 השבוע נמצא, מחובר ל-5, מחובר לערוץ, the channel of the rhythm, כן, ערוץ הקצב, עיצוב של להיות בזרימה, או לא להיות בזרימה, מה שהופך את זה כמובן לדפוס התנאיה קולקטיבי, כולנו נרגיש את זה. למעשה, הערוץ הזה כבר מתנה אותנו מהטרנזיטים, הוא מוגדר בטרנזיטים כבר כמה ימים טובים, כפי שאתם רואים, ונוס נמצאת בשער 15 כבר כמה ימים. זה די, פתאום כשידעתי שאני יושבת להקליט את זה, ממש עכשיו ירד לי הסימון שאיזשהו מעשה קיצוני ש... הייתי עדה אליו השבוע, בעצם נעשה בהשפעת הטרנזיט הזה כנראה. אז ונוס הייתה שם ועדיין נמצאת שם עוד קצת, וכמובן שבתאי נמצא בשער 5, שער המתנה, שער מקצבים הקבועים, אז היה לנו את הערוץ הזה, ועכשיו הוא מתעצם מאוד, כיוון שהשמש נכנסה ל-15, לשער מצבי הקיצון, ענווה, אהבת האנושות, והיופי הוא, וגם ברגע זה זה מעניין, ברגע זה הירח הוא גם כן בשעה 5, אז בכלל הערוץ הזה עכשיו מאוד מאוד פועם חזק. מה שמדהים לגבי הערוץ הזה באמת, מעבר לעובדה שהוא הולך להשפיע ומשפיע כבר כמה ימים, וימשיך להשפיע על כולנו, בגלל שזהו דפוס התנאי הקולקטיבי, בנוסף יש לו... בכלל מין אסנס מאוד מיוחד, מהות מיוחדת לערוץ הזה, כיוון שהיא מאוד משפיעה, מאוד משפיעה על הזרימה. זאת אומרת, זה יהיה מעניין לראות מה קורה לאנשים שאין להם בכלל בדיזיין, לא את 15 ולא את 5. אני כבעלת שער 15 בסלב שלי, בגלל ש5 מחבר אותי כבר הרבה מאוד זמן, אני מרגישה את השינוי בפלואו, אני מרגישה את הדחף להרגלים קבועים, מה שזה לא אני, אני באקסטרים, כן? ובכל זאת, ועוד יותר כאשר כל הערוץ מוגדר, זאת אומרת שכל הערוץ מוגדר בטרנזיטים, אני בסוג של פשרה לדבר הזה, וזה מאוד מעניין. כמובן, אנשים עם ג'י פתוח, סקרל פתוח, שניהם פתוחים, זה יהיה מאוד מעניין לראות את התגובה לערוץ הזה. אז כמובן, שער 15 שוב מדבר, הוא שער מהמעגל הלוגי, מדבר על קיצוניות, התנהגות קיצונית של הקולקטיב, איזון בין מצבי קיצון, כל הדבר הזה, מניסיוני ומתבוננותי באנשים, אנשים שיש להם את השער הזה, הם נוטים למצבי קיצון. לדוגמה, הם יכולים להיות תקופה מאוד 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 עסוקים, ותקופה לא, הם יכולים, הם רואים דברים הרבה פעמים, שוב, מאוד תלוי איפה נמצא השער הזה בדיזיין, אבל הם יכולים לראות דברים כשחור או לבן, וככל שהשער הזה נמצא במקום יותר משמעותי מבחינת הדיזיין, אז זה יותר משפיע. וכמובן אנחנו מכירים, דיברנו רבות, מי שמקשיב לי, אז לפני חצי שנה בדיוק כששער 10 היה בשמש, ואני חגגתי את יום ההולדת שלי, אז הקדשתי הרבה לשער 10, שהוא שער מאוד מאוד מיוחד, אהבת העצמי, בעצם השער של התנהגות העצמי, השער שנותן את התדר שלו לששת הקווים, כן? כל קו, כל פרופיל, קו שמרכיב פרופיל, מקבל את האסנס שלו, את המהות שלו, את התדר שלו מהששת הקווים של שער 10. ואנחנו מדברים פה על ההתנהגות שמביאה לסלף לאב, כי רק אם אנחנו מתנהגים נכון בעולם, כן? אם אנחנו מתנהגים נכון בעולם, אנחנו יכולים לאהוב את החיים, להיות בעולם ולאהוב את עצמנו.
שער 10 הוא גם מאוד מאוד מיוחד, כיוון שהוא מתחבר לשלושה שערים אחרים, לא רק לאחד. יש לו שלושה שערים הרמונים, זהו שדה האינטגרציה הזכור לנו. אז אנחנו רואים שה-20, ה-57 וה-34, כל מי שיש לו את אחד השערים האלה, יתחבר לעשר ויקרה לו מה שיקרה לו שוב, מכיוון שאצלנו כרגע אנחנו לא חווים רק את העשר וה-15 בנפרד, אלא את כל הקומפלקס הזה של של העשר, 15, 5 ו-42 שער הסיומים, שדרך אגב גם הוא משפיע עליי מקסים, פשוט מעגלים שצריכים להיסגר מסגרים ואחרים נפתחים, וזה פשוט תקופה של השלמה מדהימה של דברים. אני מאוד מאוד אוהבת את שער 42, הוא מתחבר לי ל-53 שלי, וכל מי שזה קורה לו ומתחבר לו, תשימו לב מה קורה לכם בחיים, איזה דברים נסגרים ואיזה דברים נפתחים. אני רוצה להקדיש כמה מילים קטנות לאהבה עצמית לפני שנמשיך הלאה. אין מה לעשות כששני השערים האלה מופיעים, וזה השבוע שלנו, אז אי אפשר להתעלם מזה, ובאמת, כל מה שאני עושה פה על הכדור הזה זה אהבה עצמית, כן? זה ללמוד אהבה עצמית, להתנסות, זה השיעור שלי, זה השער שנולדתי, שהשמש שלי זורחת בו, וזה באמת היה שיעור כל החיים, חבל שהיומן דיזיין הגיע אליי רק לפני 5 שנים ולא לפני 50 שנה, אבל זה באמת לימוד, וגיליתי כמה דברים בתקופה האחרונה, בהתבוננות שלי. קודם כל, דבר שאם אתם מקשיבים לי, אז שמעתם אותו הרבה פעמים, שבעצם אהבה עצמית זה להיכנע באופן טוטלי לדיזיין שלנו. שהמשפט שהכי מייצג את זה בריי צ'ינג בעיניי, זה קבלת המגבלה, היא הצעד הראשון להתעלות. ובאמת, אפשר לשנות את זה אפילו הצעד הראשון לאהבה עצמית, כי אי אפשר לאהוב את הדיזיין שלנו, להיכנע לו, להסכים להיות מה שנולדנו, אם אנחנו לא משחררים את הרצון, דחף, להיות מה שאנחנו לא, להמציא את עצמנו מחדש, להיות כל מה שלא מוגדר במפה שלנו, כן? ובעצם כל אחד מאיתנו נולד עם מגבלה מאוד מאוד מצומצמת. המפה שלנו היא מגבלה מצומצמת ביותר, כיוון שמה שיש לנו שם זה מה שזה. זה לא יכול להשתנות וזה לא יזוז מילימטר בתקופת החיים שלנו. וכשאנחנו מוכנים לקבל את זה, ותבינו, גם בן אדם שהוא מאוד מאוד מוגדר ויש לו הרבה מאוד ערוצים, עדיין אין לו 9 מרכזים פלוס 36 ערוצים, וגם נניח שהיה לו את זה, מה שזה בלתי אפשרי, אז עדיין יש הבדלים, לא כל ערוץ הוא בכל הקווים, ולא בכל הצבעים, ולא בכל הטונים, זאת אומרת, אנחנו מוגבלים נקודה, אנחנו מוגבלים by definition, תרתי משמע. והקבלה של זה היא בעצם השחרור. כשאתה משתחרר מהצורך, מהדחף, להיות מה שאתה לא, ומכל המיינדפאק שמתלווה לזה, אתה פשוט יכול להתמסר להתבוננות איך הדיזיין הזה מציג את עצמו. איך הוא מתנהל בעולם, כן? התנהגותו של העצמי, איך העצמי הזה מתנהג בעולם. וזה מפתיע ומדהים כאחת, שככל שאני חיה את עצמי יותר, ובאמת אני, מי שמכיר אותי יודע שאני רדיקלית, אני מגלה שאהבה עצמית זה הדבר הכי לא אישי שיש. אבל באמת, זה פשוט, שאריות השייק שלי, זה פשוט מדהים לראות שאנחנו פשוט נכנעים לדבר שהוא אנחנו, שהוא הדיזיין הזה, אפילו להגיד אנחנו זה לא ברור, ומתחילים להתבונן איך הוא פועל, ובזמן הקירון, בזמן הבשלות, בסביבות גיל 50, אם אנחנו חיים את הדיזיין שלנו ממש, הצלב שלנו, הקרוס, אינקרנשן קרוס שלנו, משתלט עלינו, אנחנו בכלל לא, אין פה בכלל עניין של לדעת מה הייעוד, מה הגשמה, זה פשוט קורה, זה קורה ואנחנו מתבוננים בזה. תופעה מדהימה. אז זהו, אז אני רציתי לשתף את זה איתכם, ובואו נמשיך. מרקורי נכנס מחר, ייכנס מחר לשער 35 בגרון, שער השינוי, ההתקדמות,
ומרקורי זה הקשקשת שלנו, אז אנחנו נדבר על ההתקדמות והשינוי שקרתה לנו עקב ה-being in the flow or not, וההתנהגות של העצמי, ואהבת העצמי, והסיומים, וכל הדבר הזה שרץ לנו, וכמובן לא נשכח את המנטלי, תכף נגיע לנוטס חזרה. אני רואה, אפילו לא שמתי לב, אני רואה שהם זזו קו, איזה יופי. יש הרבה פרוג'קשן על הפעילות המנטלית שלנו, יהיו ספקות ובלבול שקשורים בפרוג'קשן, ואנחנו נשליך על הספק והבלבול שהם יצילו אותנו, שהפעילות, שהמיינד יציל אותנו, כן? שער 35 הוא גם זה שאומר, I've been there, I've done that. זאת אומרת, הייתי שם, עשיתי את זה. זאת אומרת, הוא משתף את החוויות שהיו לנו עקב האהבה העצמית או לא, הפלואו או לא וכדומה. ב-22 קורה משהו מאוד מעניין, שלושת שערי הטירוף, הפוטנציאל של הטירוף, שלושתם מתנים אותנו, הירח פשוט עושה לנו טובה, הוא מצטרף לנודס, ויהיו לנו 10 שעות של בלבול, ספקות ודחף לדעת את האמת, אתה לא ידוע, כן, את האמת הפנימית, אבל אתה לא ידוע גם, אז יהיה לנו דחף להבהיר את הבלבול, לחץ להבין את הלא ידוע, לדעת את הלא ידוע, ולחץ לפתור את הספקות, למצוא תשובות הגיוניות שיבהירו את הספק. אז כל מי שמתחבא, שהשלישייה הפותחת הזאת מתחברת לו לאחד השערים באג'נה, beware, וזה הולך להיות אינטנסיבי. וונוס באותו יום, ב-22, תיכנס לשער 52, בשורש של מה שמעניין זה השער של ה-in-action, אי הפעולה, כן? הישארות בדממה, הר. עכשיו, מה שמדהים בשער הזה, זה שזאת אנרגיית הפורמט, אנרגיית הבסיס של כל המעגל הלוגי, שערוץ הקצב שמוגדר בטרנזיטים שייך אליו, ושער 63 של נפטון, במים, בראש שייך אליו, זאת אומרת שכאשר זה יהיה, ואם זה במקרה גם מתחבר לנו למשהו, אז בכלל האפקט הלוגי ושני הלחצים, כן, המלחציים של הלחץ הלוגי המנטלי והלחץ הלוגי האדרנליני, יטמטמו אותנו או ישרתו אותנו, תלוי באסטרטגיה. ולסיום בואו נסתכל על משהו ככה נחמד ומשעשע, צמד השערים האלה, ה-15 וה-10, שאני כל כך אוהבת אותם, הצירוף שלהם יוצר משהו מאוד מעניין, ואני הסתכלתי על כמה אנשים שנושאים את זה. זאתי לאנה דל ריי, היא זמרת, יוצרת ומבצעת מדהימה, היא בחורה מאוד מאוד יצירתית, 2-4, גאון כזה, הכל טבעי אצלה, היא לא למדה כלום, היא גם מעצבת אופנה וגם דוגמנית וגם משהו מדהים, אבל הסיבה שהיא פה זה בגלל באמת השמש הזאת שיושבת על ה-15-2 וה-10-2 של האדמה, והדיזיין המאוד אינדיבידואלי הזה, היא מאוד, המוזיקה שלה והצורה שהיא מופיעה, ממש כולה קיצוניות. המילים שלה, של השירים, מהלכות על חבל דק כזה, She's Walking on the Edge כזה, אתם רואים, האלבום הראשון שלה, נדמה לי, או השני, אני לא זוכרת, קוראים לו Born to Die, כן, נדמה לי שזה הראשון, וההיכרות שלי איתה הייתה מאוד מעניינת, הבן שלי הביא לי בהפתעה את המוזיקה שלה, הוא שם לי אוזניות ואמר לי, רק תקשיבי. ואיך שרק התחיל התדר של התו הראשון, פשוט כל הגוף שלי חטף את השוק אינישיישן הזה, והמילים, הספק שחורות האלה, ספק אדומות האלה, עם ההליכה על הקצה והדיבור על המוות בהקשר של אהבה כל הזמן, מאוד מאוד מאפיין את הקיצוניות של השער האהבה המיוחד הזה, בשילוב עם העשר, כן? השילוב הזה הוא קטלני. עוד אחד שמפגין את השילוב הזה בדיזיין שלו, הוא אמנם לא הווסל אופלב, הוא הצלב הזווית השמאלית של המישור, כן? The plane, ליאונרד כהן,
מי שמכיר את המוזיקה שלו יודע שהוא מהלך על חבל דק ו... בין האור והחושך, ויש לו משפט אחד מתוך איזשהו שיר שמאוד מאוד... מאוד מאוד מאפיין את הקיצוניות הזאת. הוא אומר, I'm good at love, I'm good at hate, it's in between, I freeze. זה כל כך התחבר לי, פשוט מדהים. ניק קייב, כמובן, מי שמכיר את המוזיקה שלו, אין יותר שחור מניק קייב בענייני אהבה. גם עוד פעם, 15 ו-10 בצלב, Vessel of Love בווריאציה אחרת. הולך על הקצה, יש לו דיסק שלם שנקרא Murder Ballads, כן, בלדות לרצח, ששם שירי אהבה מסתיימים בצורות מאוד מרתקות של רצח, ויש לו כמובן את השיר המפורסם Where the Wild Roses Grow, ששם הוצאתי קצת מילים משם, אני מזמינה אתכם להסתכל. באמת, המקום הזה, השחור, האפל, שבכל זאת מכיל את ה... את ה... את ה-wild roses האלה של האהבה, וזה גם, כשאני מדברת איתכם עכשיו, אני מבינה את, ה- את ההיבט הלא אישי הזה, יש משהו מיסטי ושחור, שהוא גם צל של, הוא גם צד של האהבה, כן, זה הצל, וכ-10-15 בקו השני, אני מאוד מאוד מבינה את זה, אני גם תמיד חוקרת את הצדדים האפלים של החיים, לא בקשר לאהבה, אבל... אבל בקשר לאהוב להיות בעולם, זה לחקור את היטלר ואת רון הברד וכל המוטרפים. אז אני מכירה את האפלוליות הזאת, כן, שמחברת, שהיא צד בחיים, היא צד בחיים. ולאהוב את האנושות זה לקבל את כל הצדדים שלה, או לא. והאחרונה חביבה, שהיא יצור מיוחד במינו, לנה וושבסקי. לנה וושבסקי היא אחת מהאחים, הם היו פעם שני אחים, ועכשיו זה אח ואחות, שכתבו, ביימו והפיקו את הסרטים המדהימים, שביניהם זה טרילוגיית המטריקס, וגם היא, אתם רואים, 15-2 בשמש. ולנה המדהימה הזאת, תסתכלו על העיצוב שלה, אי אפשר לא להרגיש את העיצוב הזה ביצירות שלה, ובאחד הנאומים שלה, בנאום שהיא... משתפת שם גם את כל תהליך שינוי המין שלה, אני חושבת שהיא קיבלה איזה פרס, והיא סיפרה, שיתפה, פשוט הנאום הזה מדהים, ואני מזמינה אתכם להקשיב לו, כי זה בדיוק היא, זה מדהים. ובאמת המטריקס הוא הדבר שהכי מראה לנו את המקום הזה של הקיצון, כן? יש לנו הזדמנות לבחור, ואם נבחר את הגלולה הכחולה, הכל יחזור להיות כמו שהוא היה. אבל אם נבחר את האדומה, ייגמר השקר ונפתח את העיניים. אין פה אפשרות למצב ביניים. ומכיוון שאני עשיתי את הבחירה שלי, או בוא נגיד, זה לא הייתה בחירה שלי, זה קרה באופן של no choice, אבל זה קרה. זאת הייתה בחירה, לא יודעת של מי. זאת הייתה בחירה. ואתם יודעים שאני אדם רדיקלי, by design, אפילו עכשיו אפשר לראות את זה, by design. אז אנחנו יודעים שכשאנחנו לוקחים את הגלולה האדומה, אז האסטרטגיה והסמכות הפנימית שלנו, והשינה לבד, זה ה-Holy Trinity, אתם זוכרים, גם Trinity היא חלק מהמטריקס, מהסרט, ובאמת, כדי לאפשר לעצמנו באמת להתאהב בעצמנו, ועוד פעם להתאהב בעצמנו באופן הכי לא אישי שיש, שזה דבר מדהים, זה באמת להתעטף באסטרטגיה שלנו כמו בשריון שמגן עלינו, ולהיכנע באופן מוחלט לתהליך קבלת ההחלטות שלנו, ולישון לבד באור שלנו כדי לשמור על עצמנו. והדבר הזה, בלית ברירה, no choice, מוביל לאהבה עצמית. ואהבה עצמית, כמו שאמרנו קודם, זה קבלת המגבלה. קבלת המגבלה של מי שאנחנו, וכן, אני אף פעם לא אהיה גבוהה בלונדינית, ועם עיניים כחולות, ואני אף פעם לא אהיה MG, ואני אף פעם לא אהיה מניפסטור, וכן, אני לא אהיה הדברים האלה. אבל אני מאוהבת במה שקיבלתי, במה שהסיבוב הזה נתן לי, ואני קנועה אליו, והקניעה מביאה חופש שאי אפשר לתאר אותו, וזה חופש, זה לא החופש לעשות מה שאני רוצה, זה בכלל לא מעניין אותי, אין מה שאני רוצה. החופש הוא להתבונן ולראות, איך הדיזיין הזה מתנהל בחיים באופן נכון. אז אני מזמינה אתכם
לקחת את הגלולה האדומה, ולהתאהב, שיהיה לנו אחלה שבוע, ביי ביי.